אני ברלינר מ-USA Expert, והיום אני רוצה לדבר איתכם על נושא שלדעתי הוא חשוב מאוד, וזה השוואה בין דופלקס לסינגל פמילי הום, SFH, סינגל פמילי הום. יתרונות וחסרונות, לי יש גם דופלקסים באופן אישי, וגם סינגל פמילי הום. וזה באמת נקודה מעניינת, כי היום, אחרי כבר כמה וכמה שנים שאני בשוק, יכול להיות שהייתי עושה דברים קצת אחרת, ופה אני רוצה לתת לכם קצת טיפים וקווי מחשבה של הדבר הזה, של ההשוואה הזאת, שכל אחד יוכל להחליט בעצמו ולהסתכל על כמה נקודות מעניינות מהניסיון שלי, מדברים שאני עברתי, אני רוצה להראות לכם מעבר קצת. אז קודם כל, ההבדל הראשון בין דופלקס לסינגל פמילי הום, הדבר הראשון זה המחיר מול תשואה, ברור ש... התשואה של דופלקס היא יותר טובה, אנחנו יודעים את זה, יש שתי יחידות. אומנם כל יחידה מכניסה קצת פחות מאשר כל סינגל, אבל עדיין ביחד ההכנסה שלנו מדופלקס היא הרבה יותר גבוהה, ולכן התשואה יותר גבוהה. כמובן שהמחיר של דופלקס הוא יותר גבוה מסינגל, אבל לא פי שניים. נניח פי 1.5, ונניח שההכנסה מסחירות גבוהה פי 1.8. לכן התשואה שלנו היא הרבה יותר גבוהה דופלקסים. אבל כשאנחנו אומרים תשואה, אנחנו תמיד צריכים לדעת שאנחנו מתכוונים לתשואה תיאורטית. זאת אומרת, אנחנו מתקתקים באקסל את כל הנתונים ואומרים, וואו, אנחנו מקבלים 14% תשואה או whatever. אנחנו עדיין צריכים לקחת בחשבון שזה תשואה תיאורטית, ולמה אני מתכוון? בואו נסתכל על שאר הדברים כדי שנוכל להבין יותר לעומק את ההבדלים. גם בסינגלים יכולים להיות בעיות, כן? והתשואה יכולה להשתנות בין התיאוריה לפרקטיקה, אבל בואו נסתכל כרגע על דופלקס. דבר ראשון, צריך לקחת בחשבון את החשבון מים. בחלק מהדופלקסים, בעל הבית משלם את חשבון הבית. אז אסור, את חשבון המים, סליחה. אז אסור לשכוח את זה. צריך לקחת את זה בחשבון, גם בתחשיבי התשואה, שבעל הבית משלם את חשבון המים. באחד הדופלקסים שלי באופן אישי, אז דווקא דיירים משלמים את חשבון המים כי פיצלתי את השעונים. אז זה דבר שאפשר לקחת אותו בחשבון, אפשר לפצל את השעונים. לא בטוח שזה משתלם מבחינת עלויות, אבל צריך לדעת את הדבר הזה. חשבון מים, לא לשכוח, כאשר אנחנו קוראים דופלקס. הדבר הבא זה ניהול ומציאת דייר. אז קודם כל, הניהול פה הוא קצת יותר קשה. אני מנהל את הנכסים שלי בעצמי, זה נכון, אבל גם מבחינת חברת הניהול, הניהול הוא קצת יותר קשה. למה, למה הכוונה? קודם כל צריך להתנהל מול שני דיירים, ויכולים להיות לנו תמיד בעיות של דייר אחד עושה בעיות, דייר שני לא עושה בעיות. צריך לקחת את הדברים האלה בחשבון. והנקודה המרכזית בעניין הזה זה מה קורה אם יש לנו דייר אחד טוב והדייר השני גרוע. זאת הנקודה המרכזית בניהול. ברגע שיש לנו שני דיירים, נגיד אחד מקסים ומעולה והשני לא משהו, דייר לא משהו, מה שקורה, כמו חוק טבע, הדייר הטוב עוזב והדייר השני נשאר, ואז אנחנו נשארים עם דייר אחד גרוע ויחידה אחת שהיא ריקה. ואנחנו תקועים עם דייר גרוע שתמיד מבריח לנו את הדייר הטוב. לכן, מאוד מאוד חשוב להקפיד על מציאת דייר טוב בדופלקס. מאוד מאוד חשוב, כי אם יהיה לנו דייר אחד גרוע, הוא יבריח לנו את כולם. הוא עושה רעש, מתנהג לו טוב, הוא ישר צ'ק צ'ק מבריח את שאר הדיירים, וצריך להיזהר מזה. אז נכון, אולי הם חתומים על חוזה שכירות, אבל אם דייר עוזב, זה לא טוב לאף אחד. ולנו להתחיל לרדוף אחריו זה מאוד קשה, ולא בטוח שהוא גם לא צודק, כי אם יש דייר אחד שעושה הרבה בעיות, אז יכול להיות שזו הפרה של חוזה השכירות. אז זה מאוד, מאוד טריקי העניין הזה. אז מאוד מאוד חשוב למצוא דייר טוב לכל יחידה ויחידה. זה מביא אותי למשפט הבא, I don't want a duplex, שאני אסביר את המשפט הזה, מה זה אומר. קשה למצוא דיירים טובים לדופלקס. למה? אוקיי? אז לי יש דופלקס באזור מצוין, והוא
אחלה הדופלקס הזה, מבפנים, מבחוץ, אני דואב לו, הוא מעולה. אבל מגיע דייר טוב, והוא לא מעוניין. אני בדרך כלל משתדל לדבר עם האנשים, עם הדיירים הטובים שהם באמת רוצה, לדבר איתם ולנסות לשכנע אותם. אז אני מדבר איתם, חבר'ה, מה קרה? למה אתם לא מעוניינים? אז אמרו, תשמע, listen, everything is great, the house looks great, we really like the house, but I don't want a duplex. דיירים יותר טובים עם אמצעים, לא רוצים דופלקס, הם רוצים single family home. ככה זה בדרך כלל, זה לא תמיד, זה בדרך כלל. מה שהופך את המציאה של מציאת דייר לדופלקס להרבה יותר קשה. בסינגל פמילי הום אני יכול להזכיר בתים שהם במצב טוב ובאזורים סבירים, בדרך כלל צ'יק צ'אק, במיוחד בקיץ. בדופלקס זה כבר הופך להיות הרבה הרבה יותר קשה. אוקיי, אז קניתי דופלקס ושילמתי פחות והתשואה יותר גבוהה, אבל אני עדיין מוצא את עצמי כשאני צריך למצוא דייר, מכסדם עד שאני מוצא דייר טוב ועד שהעסק עובד כמו שצריך. צריך לזכור, תמיד אפשר למצוא דיירים צ'יק צ'אק, אני אפשר יכול למצוא דייר תוך שעתיים, אבל חייבים שיהיה דייר טוב, שישלם את השכירות, שיהיה אפשר לדבר איתו, שלא יזניח. זה משהו שדיברתי בווידאו הקודם, אני מציע לחזור אליו, בערך לפני שבוע, על מציע דייר. זה מתקשר לפה לדופלקס, ואז הסינגל פמילי הום. אלה הדברים המרכזיים, זה מה שרציתי לדבר איתכם היום בעיקר. על כל מה שקשור בדופלקס, יש עוד דברים כמובן ועוד הרבה נושאים אחרים, אבל היה לי חשוב לעבור על הנושא. מחיר תשואה, כמו שאמרנו, חשבון מים, לשים לב, לא לשכוח. ניהול במציאת דייר. מה קורה שדייר אחד טוב והדייר השני גרוע וזה קורה? וכשכבר מגיע, אני רוצה להזכיר, ומגיע דייר טוב, I don't want a duplex, משפט שנתקלתי בו הרבה הרבה פעמים, קחו את זה ברשבון, את כל הנתונים האלה. אני לא נגד דופלקסים, חס וחלילה, אני פשוט מנסה לתת פה איזושהי הערה כוללת על הדברים, כדי שיהיה לכולנו ולמשקיעים בינינו הערה, ושוכלו לדעת ולקחת את ההחלטות הטובות ביותר. אז עד כאן, יניב ברלינר, USA Expert, נתראה, להתראות.